ואצלנו, אירוע שמתכננת תנועת חב"ד בעוד כשלושה שבועות בכיכר רבין בתל אביב, מעורר סערה לאחר שבפרסומות נכתב שהוא יכלול מקומות מיוחדים לנשים. חן ליברמן כתבתנו, זה מגיע לפנייה לעיריית תל אביב ולמשנה ליועץ המשפטי לממשלה לבטל את האירוע הזה. כן, טלי, והאירוע הזה די מעלה דז'ה וו מאירוע קודם שאמור היה להיערך בכיכר רבין לפני שנה וחצי, אירוע שתכנן להדיר נשים מהבמה, לאפשר רק לגברים להופיע. והאירוע הזה, אם אני זוכרת, בוטל אז בעקבות מחאה ציבורית. המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, דינה זילבר, מתחה אז גם ביקורת על עיריית תל אביב, שבכלל אפשרה לאירוע כזה להתקיים. אבל באירוע מדובר משיך בכיכר, שהתקיים בעוד שלושה שבועות, גם אין נשים על הבמה, והוא גם כולל הפרדה בין גברים לנשים בקהל. בפרסומת לאירוע נכתב שיהיו מקומות מיוחדים לנשים. שדולת הנשים קיבלה לטענת התלונות מתושבות תל אביב שראו את הפרסום, ועכשיו היא קוראת לראש עיריית תל אביב לבטל את האירוע. הם אומרים, הפקת מופע מעין זה בכיכר רבין, כיכר העיר המרכזית, מרחב ציבורי השייך לכל תושבי העיר, ללא נשים על הבמה, ובהפרדה מגדרית פוגעת בערך השוויון ומפלה נשים, כך נמסר לנו מהשדולה. מעיריית תל אביב נמסר לנו שלא תהיה שם הפרדה בכפייה. כלומר, יהיה מרחב עם הפרדה, אבל יהיה גם מרחב מעורב למי שמעדיף או מעדיפה. גם מארגני האירוע מסרו לנו שהם יאפשרו מרחב מעורב, אבל משדולת הנשים נמסר שעדיין יהיה בכל זאת אזור במרחב הציבורי שבו הפרדה מגדרית מטעמים דתיים, אז לכן הן לא מתכוונות לוותר.